אנשים, בואו לפרק 2. בספה. למה אתה? זה אסור. סקרט. לא אתה סקרט. לא את. לא אתה. לא אתה. את. לא את. היי, יאללה ביי. טוב, אני משאירה אותה והולכת לבית ספר. יאללה בואו, הולך יפה. ביי. התיק שלך כאן טוב בובי? טוב. אני רוצה לשחק. אין בעיה, תשחקי יפה. לכי תשחקי. יש! שינה, לא בא לי כל כך מה קרה לך לבטן. את לא מספרת לה חיים שלך, נכון? ברור. אני ואבא בהיריון. חייבת להיות אח או אחות? אפילו יכול להיות טעונים גם. סליחה. אוי, את יכולה ללכת להכין לי שוקו? ברור. ואני לא כל כך בא לי ללכת לבית ספר, זה בסדר, גם תעזרי לי קצת. תודה אמא. אני הולכת. הולכת לחדר. Place me. בא לשים לי כזה שיר כזה באוזניות. טוב, שנייה, אני שמה לי אוזניות. You let me see. וואי, יש לי ויז'ן לבגד חדש. צריך להכין לי אמא שלי משהו. רגע, נשים לי קצת בוסר. ואלדומי. וואי, איוס. תקשיבי, מאמי, את לא מבינה איזה בן אדם הכרתי שם בבית ספר. הוא כזה מוש. וגם אני כל כך מה קרה? הכל טוב? החדר של אחותי מטונף רצח. של אח שלי דווקא סבבה. טוב, אני תכף אחזור לך, סגור? ג'ון קרר. נראה לי התעוררת. היא תמות על מה שהכנתי לה. היי חברים, סליחה שהאמא הייתה התראה או משהו בזמן הפרק. פשוט קפץ לי התראה באמצע הפרק, אז סליחה. היי אמא. היי. איזה מצוקה שלי. בכיף. שדודות שלך, סיימת את כל השלוחות. אמא, תגידי, אם את כבר מספרת לנו את זה עכשיו, באיזה חודש את? תשיעי? כן. אני ואת היום הולכים לבדיקה. מה זה בדיקה? בדיקה, את יודעת, לראות מי זה. ואני לא עושה בריתה, כאילו, לא עושה מין עובר. סבבה, הכל טוב. יופי, שמחה שאת ככה ישרה. זה בסדר. תודה יפה שלי. בסדר. טוב. יאללה, סיימתי לה. טוב, יאללה, בואי ניקח לך מזוודה אמא. אני אביא לך את המזוודה שלך. את הולכת לבית חולים, אולי גם תישארי שם איזה שבוע. אני הולכת לארגן לך מזוודה. אוקיי. איפה? זה לעבור בחדר של התינופת. איפה המזוודה שלה? נו. הנה. אמא. זה עושה נפש גדול. הולכים לבית חולים.
תודה. שתיים. את זאת שהיא בהיריון? כן. ירה בוטמן. כן. טוב, בסדר גמור, בדקת את זה? כן, בדקתי, הכל בסדר. יופי. לא מספר שלוש. תודה. תביני, ספור, לא נראה לך בהיריון. שלום, כאן זה חדר מספר 3? לא, חדר מספר 3 זה בהמשך, בסוף. שלום. כן. חדר מספר 3. כן, עכשיו הולכים? שנייה, תחכו בסוף. כן, אז הבדיקות יצאו חיוביות. יש לכם בן, תאומים אפילו. לא נכון. יש לו תאומים. ביי. יש לי תאומים. יפה. הבא בתור. שרון. הבאתי לה אפילו מזוודה שיהיה לה, אתה יודע. כן, את מספר 2? כן. שבי בבקשה. הנה. זה בן. הלו, מאמי. אני לא מאמינה. דוקטור, אפשר אותך רגע קצת בטח. כן. תקשיב, אנחנו זה שמארגנים לה את הזה. ואני רוצה לדעת, כאילו... היא אמרה לי שהיא לא רוצה מלא, אנחנו עושים לה בהפתעה. תגיד לה שזה שקר. תגיד לה איזשהו... אם זה נגיד בן, אז תגיד לה שזה בת. אז את חיובי בן. בן? כן. אז תגיד לה שזה בת? אין בעיה. תודה דוקטור. תקשיבי, אני שמעתי שאת לא רוצה מין עובר. כן, לא כל כך בא לי, אתה יודע. סגור, אז אני אגיד לך בדיוק מי זה, רגע. זאת בת? בת? יש, רציתי בת. יש לך כבר 2, בסדר. בת. אוקיי. רק שבי בבקשה, אני אעשה לך בדיקה אחת. ובכן שהוא בועט חזק. אני תמיד מתבלבל. זה בסדר, דוקטור, זה בסדר. כולנו מתבלבלים. רגע, את צריכה להישאר. איך אמרת להישאר? אוקיי, רגע, אני אביא לך מדהים. מדהים? זה יכול שלי דפות. זה נראה לי מדהים. סליחה? כן. תהיי כאן בבקשה, תחליף למדהים. לא, אוקיי. את הבגד של עצמם אני שנייה בשיחת טלפון, סגור? אין בעיה, קשה. הלו. בואו לבית חולים שנייה. כן. ביי. למה יקרת לנו? אין לי מושג. בוא, אני באה, אני אכתוב לך פשוט. אני יש כאן תינוקות, אני מושג. סדר לכם, אם חודש 9, בהיריון. חיוס, אמא בהיריון. מה? אמא בהיריון? אמא בהיריון? כי אני בהיריון. כן, חיובי בהיריון. זאת
זה בן. היא פשוט לא רוצה מן העובר ושמעתי שאתם עושים אותה. כי אנחנו עושים אותה מן העובר. בת? זה בן. אני שנייה בודק אותה, מתי תעשו קצת שופינג, אתה יודעים. טוב, ביי. אז חברים, זה היה פרק 2, להתראות.